מוכנים לגלוש? כן, מוכנים לגלוש. פעם ראשונה? יאללה, תשימי אותה עלייך. קדימה, צמד חמד ו... יאללה, צמד חמד. רגע, מה עם אריאל? בואי תקחי אותה, לא, תעלי. תקחי אותה איתך. ביי. רגע. בואי, צמד חמד. לא, תעלי, שתשים אותה עלייך. רוצה לרדת? לא, אל תמשכי, תגלשי, אני אתן לה, אני יורד אותה. אוקיי, סייר. אני כבר שם. יאללה. את מוכנה, אמא? כן, מוכנה. הנה, תקבלי אותה. איי, כפרונה. יופי. יופי, אריאלי. להתראות. הנה, אריאלי. יאללה, עוד, עוד. עוד. אני באה לצלוק אתכם. יאללה. ככה. עוד! אני באה לבדוק את פורס. הופה! בואי, תראו את חמד! התקנו! אה, בעדינות, למה את מושכת? אל תמשכי אותה. אל תמשכי אותה.